קורה אנשים? הגעתם לגלנצ'בול, היום נעשה שאלות ותשובות. בואו נעבור לשאלה הראשונה. אתה עומד לרשום את השם של הבן אדם שלקחת ממנו את האינטרו שממנו עשית לכמה ילדים אינטרו, כי פשוט רואים שזה לא מתקרב למשהו שאתה יכול לעשות עם רקע כחול והקפיצה מצד לצד. אחרת הוא יכול לתבוע אותך דיסקריפשן, וסתם שתדע שאתה צריך לתת את הקישור של הבן אדם אוקיי, אז לבחור הזה קוראים אייסון ארץ. תסלח לי אם אני אומר אותו לא נכון. והקישור לסרטון המקורי של האינטרו ולערוץ שלו הם בדיסקריפשן. תגיד בבקשה. טוב, אני אגיד את זה, הנה. קקי זה טעים? אוי, מתרגי מראיין אתה והשאלות שלך. זה לא. תעשה פרקור. טוב, במקרה יש לי תיעוד של סרטון פרקור שעשיתי בדיוק אתמול. בואו נראה אותי. Blew up on that page, all these people quoting me, say they feel just how I do, think you do it better now. כמה זמן מהחיים שלך אתה במומו הפרה? כמה זמן הייתי משחק במומו הפרה? אולי כבר 3 שנים. רגע, מה זה מומו הפרה בכלל? מי שיודע שירשום בתגובות. אתה מקסיקני? אוי, פרוקסי והשאלות שלו. כן, אני מקסיקני. תעשה אינטרו עם אפקטים? אני מאוד אשתדל לעשות אינטרו עם... איך אתה קורא לזה? אפקטים. אני אשתדל. טוב, אז זהו סוף הסרטון. אני מבין שאין בו הרבה שאלות, אבל מספר חברים זה כמה שיכולתי. בסרטון הבא נראה לי שאני אעלה עוד אינטרו חדש, ועד אז תנו לייקים ותירשמו לערוץ, ושנה עכשיו הוא יהיה גם באנגלית וגם בעברית. יאללה ביי. Somewhere else, cause this music is my safe place, so just leave if you don't care, cause these lyrics